שלום לכם, צופים יקרים, אני חברת הכנסת מיכל בירן, ואיתי נמצאת חברת הכנסת נורית קורן מהליכוד. שלום. נורית היא שותפה שלי למאבקים שבעיניי היו הכי משמעותיים בכנסת, גם בתחום של הפנסיה, זכויות עובדים, והמאבק ברפורמה בבריאות הנפש. נורית, מי שלא מכיר, אחד הפטישים שלה זה המאבק להוצאת לא האמת לאור בנושא של מה שקרה עם ילדי תימן, ילדי תימן. המזרח והבלקן. ויצא uh, לנו לעבוד גם על זה, גם על... Uh, הצלחנו להעביר ביחד חוק שהכנסנו לספר החוקים, שביטל את הקשר בין עמלות uh, לא סוכני הביטוח לדמי הניהול שמשלמים למבוטחים. Uh, כך שיצא לנו לעשות הרבה מאוד דברים ביחד, ואני רואה אותה כאחת השותפות המרכזיות שלי בכנסת. Uh, מיכל בירן היא חברת כנסת שנולדה בהוד השרון, ביום הכי ארוך בשנה, ב-1978. אפילו אני לא ידעתי את זה. מילדות... ילד. 21 ליוני, זה היום הכי ארוך. ומילדות היא כבר פעלה והייתה מאוד מאוד פעילה בתנועת הנוער העובד והלומד. ופעילות זאת הכינה אותה לפעילות ציבורית במפלגת העבודה. צריך לומר שהיא גם חיה בקומונה ובנק שיתופי, והיא הייתה היושבת, האישה הראשונה שכיהנה כיו"ר המשמרת הצעירה של מפלגת העבודה. למיכל תואר שני בהצטיינ... בהצטיינות במדעי המדינה, מדעי המדינה, מאוניברסיטת תל אביב, והיא החלה את העבודה הפרלמנטרית שלה כעוזרת של חברת הכנסת שלי יחימוביץ'. ואני בעצם חושבת שכך זה הכין אותה ממש לבוא לכנסת ולהיות חברת כנסת פעילה ונמרצת. הכרנו? Uh, אני חושבת שנפגשנו בוועדת כספים, אם אני לא טועה, ואחר כך קבעתי uh, פגישה אצלך במשרד, וישבנו ודיסקסנו על כמה דברים יחד עם העוזרים שלי ועם העוזרים שלך, וככה התחלנו להכיר בעצם איזה תחומי עניין מעניינים אותנו. יותר עניינים חברתיים. ואני זוכרת שבוועדת כספים התרשמתי ביותר מהשליטה שלך הנהדרת בנושאי ביטוח, בנושאי פנסיה. ואפילו אמרתי לך, בואי, אני רוצה שתסבירי לי את כל העניינים הנוגעים, שהיינו צריכים לשבת על כל מיני הצעות, ובתקציב. וואלה, אני חושבת שאני זוכרת אותך עוד אפילו קודם, מהפאנלים בבתי ספר, מפאנל בבית ספר בהרצליה, שאז זה גם... אגב, קצת לקח על לא להיות שאננים וזכוכים, כי הציגו, ממשלתי, מי זאת, אמרו לי, היא מתמודדת של הליכוד, והיא גרה מקום, ב... מקום, מקום 28, הייתי. <laughs> ואני אפילו חושבת שקצת לגלגנו על העניין הזה שהליכוד שולח מישהי במקום uh, 28, וחלק מהמלגלגים לא נמצאים בכנסת. אז אולי okay. זה ככה... אז, ל... לא, זה... כן. אז את מזכירה לי אם ככה, זה היה בבית הספר היובל. נכון. בית הספר נכון. היובל, ושם גם דיברו על הרבה דברים, והבת שלי, הילדים שלי, נכון. הילדים שלי, זה היה הראשונים, לא היובל, הראשונים. הראשונים, נכון. הראשונים והילדים שלי למדו בבית הספר, וזה היה מאוד מעניין לדבר עם ש... ילדי, בני נוער מהשכבה, שגם מכירים אותי. כשאני חושבת, אבל איזה דרך ארוכה עברת בזמן הקצר הזה, אני זוכרת, אה, אז את ככה עוד הקראת קצת מדף המסרים של הליכוד בפאנל הראשון נכון. הזה. זה היה הפאנל <אח> הראשון שלי באמת, <אח> אני רואה שזיהית את זה. <אח> נכון, נכון, זה היה מאוד בולט, אבל uh, מהר מאוד כשהתחלנו לעבוד בכנסת, uh, הבנתי שאת uh, ממש לא מהסוג שמקריא דפי מסרים, אלא שאת באמת מתעמקת בחומר uh, uh, בצורה מאוד uh, יסודית ורצינית, ונראה <אח> לי <אח> שככה <אח> בעצם uh, מצאנו... כן, מצאנו את אחת ורעותה, הר... כי בעצם גם את מעמיקה ואת עושה הכל כדי לדעת. ואני רוצה להזכיר לך לילה אחד במיוחד. תזכירי. בשנת uh, 2015, ממש עם התקציב, את זוכרת שהיה לנו ישיבה בוועדת עבודה ורווחה, אני חברה שם, אני חושבת שגם את נכון, חברה. נכון, נכון. והיה את הנושא של הויטרינרים. נכון. וצריך לומר שגם המשפחה שלך, אחיך, שהוא גם פעיל בהסתדרות נכון. למען זכויות עובדים, ואנחנו... גילינו... לא בכדי, שנינו גדלנו באותה תנועת נוער, בנוער עובד והלומד, וככה... לא רק וככה... זה, אני חושבת שזה הבית. <laughs> אני חושבת שזה אבא ואמא. יכול להיות, למה אתם... גידלו אתכם לא לא... טוב. יכול להיות. ושניכם באתם, והוא ישב מהצד של העובדים, ושתינו החלטנו שאנחנו לא נותנות לדיון הזה לזוז לשום מקום, ושתינו מגנות על הווטרינרים, זה התחיל לאט-לאט, עד שבלילה לפני ההצבעה, את זוכרת? כן, אני חושבת שממש נשארנו ממש של תוך הלילה, באמת, הייתה יוזמה, עד 12 בלילה, לא היה אף הייתה יוזמה, הייתה פוגעת קשות בווטרינרים שעובדים נכון. ברשויות המקומיות, וגם בציבור, כי אלה האנשים שמפתחים, נכון, שמפכחים, נכון, זה שכשאנחנו אוכלים בשר, שזה יהיה בשר ששמרו עליו, וקררו אותו ודאגו לו, ו... ובטחו אה... בכל הסופרמרקטים, שזה נכון, נמצא שם, נכון, זה היה ו... ממש חשוב. ו... ובאמת הייתה שם סוגיה מורכבת מאוד, ומצאנו את עצמנו ככה, ממש בעיניים טרוטות, ממש בשעות הקטנות. של הלילה יושבות איתם ועם הצוות של הוועדה על, על הסעיפים הקטנים ביותר, קטנים. כדי נכון. לראות שזה יעבור בהצלחה, וזה מה שקרה בסוף. נכון, היה הסכם עד לפנות בוקר. נכון, כן? נכון. צריך להחמיא כאן ליושב ראש הוועדה, נכון, אלי אלאלוף. אני רוצה להזכיר לך עוד, כן. עוד, עוד, עוד דבר אחד. וואי, הזיכרון של חרדים, נורית. <laughs> <laughs> לא, אני עכשיו, כשאנחנו מדברות, אז אני נזכרת. <laughs> את זוכרת מה היה לנו עם דורית סלינג'ר, <laughs> עם <laughs> כל הרפורמה <laughs> בנושא, של, uh, uh, הביטוחי בריאות, כן? היא, דורית סלינג'ר בעצם היא הממונה על שוק ההון, והיא קיבלה סמכויות מאוד מאוד נרחבות, והיא החליטה שהיא מבטלת את כל הביטוחי בריאות, ועושה ביטוחי בריאות חדשים. את זוכרת? כן, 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 כמובן. עכשיו תראי, בכלל העניין עם דורית סלינג'ר, אני חושבת שזה uh, הראה קצת מה המשמעות של בריתות של חברי כנסת ממפלגות שונות. כי הנה נתקלנו באדם. אישה חכמה, אינטליגנטית, ראויה, הכל בסדר, שנבחרה על ידי אדם אחד. ו, וחשבה שהיא יכולה להחליט לבד איך ייראה שוק הביטוח בישראל. והנה אנחנו, שנבחרנו על ידי אנשים שונים, בבחירות מקדימות, במפלגות דמוקרטיות, מימין וממרכז ומשמאל, מכל הקשת, שביחד כן יצאנו למאבק כדי להגן על האינטרס הציבורי. נכון, ממש. זו הייתה דוגמה ממש. מאוד טובה. דוגמה מצוינת. ובואי ובוא, נעבור קצת לנושא הפוליטי. את יודעת... שההורים שלי היו בין עשרת automated... המשפחות הראשונות, uh, וגם אני, שהקימו את קריית ארבע. את יודעת, לב הקונצנזוס הליכודי, הליכודי. אני זוכרת שסיפרתי על זה, ולגמרי היממת אותי עם הנתון הזה, כי הרי ברור שפה אנחנו נכנסות באמת לסלע המחלוקת, על המקומות שאנחנו לא מסכימות. כשבאתי לשבעה, אצלך... נכון, כשאבי נפטר, זיכרונו לברכה. נכון, זיכרונו לברכה. אז ככה נתקלתי גם באחים שלך, ואני חושבת שזה היה ככה... באמת תזכורת, בדרך כלל אנחנו נתקלות דווקא במקומות שבהם אנחנו רואות עין בעין, אבל זאת הייתה ככה תזכורת למקומות שבהם אנחנו נמצאים. כן, לא אנחנו לא מדברות הרבה על המדיני, אבל את תוקפת את ראש הממשלה מדי פעם. יוצא, אני מחזירה יוצא, לך. יוצא, לא יוצא. לא הרבה, יוצא. אבל יוצא. אני מחזירה לך. סוף זה כן. התפקיד שלי כחברת אופוזיציה, לנסות ולשקף לציבור את מה שאני רואה את מה שאני רואה כ... כמד... נכון, את יודעת, ביום שני הקרוב כן. אתם עושים דיון מיוחד בפגרה. על מה? על זה שהיה שקד יוצאת נגד בגץ. את יודעת, זה הדבר שהכי מהמם אותי, שתמיד רואים את בגץ, מדברים על בגץ, לנו אסור לדבר אפילו מילה אחת על בגץ. אבל לכן, באופוזיציה, ישר, כולם קופצים, אמרו משהו על בגץ. מה את אומרת על זה? אני חושבת שהכל עניין של הקשר. ואתם כל כך נסחפתם במתקפה שלכם על כל המוסדות של שלטון החוק, ובגץ בתוך זה. תוך כדי שאיילת שקד אומרת בצורה ברורה שהיא עושה פה הפיכה במערכת של מדינת ישראל כדמוקרטיה. כשסמוטריץ' מהמפלגה שלה אומר לי בפנים. שהוא פשוט נגד זה שמדינת ישראל תהיה דמוקרטיה ליברלית מערבית. אז במצב כזה, לשתות... כן, אבל הוא לא קובע לבד. אבל הוא לא קובע לבד. גם, תראי, אני יושבת בוועדה לבחירת שופטים. אז חלק מהמאבק הזה, של לפתוח את מערכת המשפט, לתת אפשרות לכל אחד להגיע למערכת המשפט, מה שלא היה, תמיד הייתה האליטה השלטת. עכשיו, אל תשכחי גם כן, שבג"ץ לא נבחר על ידי הציבור, אלא אנחנו בוחרים אותם, הוועדה, הוועדה... הנציגים, נכון, הנציגים נכון ואנחנו הנציגים, יופי, אבל את יודעת שלפעמים, לפעמים... אגב, אם יש מקום אחד מ... שבו המהפכה הפמיניסטית הגיעה לפני כל המערכות נכון. האחרות, הייתה למערכת המשפט. נכון, נכון, כי את יודעת, גם יש נשיאת בית משפט עליון, ויש נשיאת בית הדין לעבודה, והשרה, ועוד נשים רבות, אבל זה באמת, 60% זה נשים, וזאת באמת מהפכה פמיניסטית. נורית, ומפה אבל... ומפה אני מגיעה לחוק okay. שלך. לחוק שלך שמדבר על זה שבמקומות עבודה... צריך שיהיה אפשרות, אולי בואי את תשיגי אותו. האמת שזאת דוגמה מאוד משעשעת לעבודה שלנו מאחורי הקלעים. אני נתקלתי בתופעה המדהימה, שאימצו טרנד אמריקאי שהכניס סעיפי סודיות לחוזה העסקה של עובדים, שאומר להם שאסור, גם במטבחון, גם בזה, אסור לדבר על תנאי העסקה. מה המעסיק מרוויח מזה. מי שלא יודע אה, כמה המית או המיטה שלו לא מרוויחים, לא בא ומבקש העלאה בשכר. עכשיו, מה מסתבר? שזה גם אה, פועל ממש לרעתן של נשים. יש יותר נכון. גברים שנכנסים לבוס ואומרים, דופקים על שולחן ואומרים, לא, אני מראש, רוצה... לא, מיכל, תהיה אל תשכחי שמראש גברים מקבלים משכורת יותר גבוהה מנשים. נכון, וזה בין היתר בגלל שיותר גברים יש את, ה, שנקרא את, ה, את האומץ לבוא לבוס ולהגיד, אני חושב שאני שווה יותר. ופחות נשים עושות את זה. אבל אם הן יודעות... שהאדם שעובד במשרד לידן, שהן מכירות אותו היטב ויודעות מה התפוקה שלו, מקבל 2,000 שקלים יותר, יש יותר סיכוי שהם, שהם יבואו ויבקשו העלאת שכר. שדולת הנשים באה אליי עם הצעת החוק הזאת, החלטתי לקדם אותה, והחתמתי אותך אחת נכון. מיני עוד שש חותמות. וגיליתי שמאוד מאוד קשה להעביר את הצעת החוק הזאת. שגם מא... ראש הממשלה... מאיזה סיבה? היא, תנק, מהסיבה שזה נוח מאוד למעסיקים להשאיר את המצב כפי שהוא. Uh, ואז החלטתי uh, לוותר על האגו שלי, uh, מכיוון אבל ש... אבל רגע, צריך לספר כן, שאת נלחמת כמו אריה. נכון. וזה היה בשבוע האחרון, שעלו הרבה מאוד הצעות uh, חוק uh, לאישור. ואת העלית את ההצעה, ורצית לקבל את התמיכה. ואת ידעת מראש שאת קיבלת התנגדות מוועדת שרים לחקיקה, ואני באתי עלייך והתחננתי, ואמרתי לך, תמתיני עוד קצת, תמתיני עוד קצת, כי כבר עשית את העבודה, כבר קיבלת מכמה גורמים אישורים, והיה צריך עוד אישור אחד, אני חושבת משר העבודה, הרווחה והעבודה, שבסוף התהפך עלינו, ש... נכון? נכון. והיית צריכה להמתין, ולא רצית, ופה זה קצת היה נון שלך, ללכת עד הסוף עם זה, נכון. כי רצית... ומה עשינו עכשיו. הגשנו את ההצעה שוב, שהפעם את ראשונה, ואני מקווה שזה יהיה מה שנקרא נכון. סיפסך למזל טוב, להעביר את הצעת החוק הזאת. כן, ואני מקווה שנעביר אותה. נעביר אותה... במושב הבא. כן. תודה. איפה אני רואה אותך? בעוד אה, עשור. אה, אני חושבת שאת מה שאני דוגלי מאחלת לעצמי, אני גם יכולה לראות אותך. שרת העבודה. ווא. אני יכולה לראות אותך מכל האנשים שאני מכירה בליכוד, ואני מכירה את הנושאים שאנשים עוסקים בהם. אני חושבת שזה ממש תפור עלייך להגיע ולהתקדם למקום כזה, שבו תוכלי לקדם זכויות עובדים ממש בצורה הטובה והמשמעותית ביותר. מה הייתי רוצה ללמוד ממך? אז הייתי באמת רוצה ללמוד ממך את ה... לפעמים יש לך פאסון כזה, שאת מגיעה לישיבה. ואת יודעת בדיוק, בדיוק בחדות, מה יש לך להגיד. ולפעמים את יורקת אש, כמו דינוזאור גדול שבא והחליט, אני עכשיו הופך את כל הוועדה, ומיד, ולפעמים אני צריכה את זה, כי אני באה קצת אה, יותר שקטה. וזה את משהו שאת באה איתו, באמת, לפעמים, עם חדות מאוד מאוד, שלפעמים אני צריכה אה, אה, קצת ללמוד את זה. ואני גם רוצה לאחל לך, באמת, ש... תגיעי מעלה-מעלה, ומגיע לך, כי בסך הכל את באמת באה עם הרבה רצון לייצג את הציבור כמו שצריך, וזה מה שחשוב. תודה רבה, נורית. אותי שאלו, מה מכעיס אותך? ואת אדם באמת ששומר גם בשיא האקשן ושיא הלחץ, את באמת תמיד שומרת על סבר פנים נעים. מה בכל זאת מכעיס אותך? אני חייבת להגיד שהמקודות שבהם אני ראיתי שאתך כועסת, זה היה קשור הכל לחטיפת ילדי תימן. כשראיתי אותך פתאום באה אליי באמצע נושא לא קשור, שבדיוק עדכנו אותך אה, או על פרוטוקול שמסרבים לחשוף, או על אה, אה, בדיוק אה, פריט שגילית, פריט מידע חשוב שגילית על ילד שהופרד ממשפחתו, ואז אני רואה אותך באמת עם זעם קדוש שבוקע אה, ממעמקי הנפש על אה, כל מה שנעשה. כן, נכון, זה, איך אומרים, זה בנפשי, וזה באמת אה, מוציא אותי מהשלווה שלי. זה גרם לי אפילו לבכות כשדיברתי על פתיחת קברים, זה גרם לי אפילו לבכות כשהצגתי את החוק סיבה טובה. לפני אישור. סיבה טובה, סיבה טובה. כן, ממש. <ח> <ח> ומה אני מאחלת לך? אני מאחלת לך שבאמת תגיעי אה, רחוק ותוכלי להיות שרה, אבל זה ייקח עוד הרבה, שמה, הרבה שנים, אלא אם כן תעברי לליכוד או תעברי לקואליציה, ששם תוכלי להיות שרה, כי לא נראה לי שאתם מנצחים עם אבי גבאי. זה ייקח עוד הרבה זמן. ואני חושבת שגם את יכולה להיות שרת העבודה והרווחה, גם כן בצורה מצוינת. ובואי נאמר ככה, שאם יקרה, ואני לא חושבת שזה יקרה, ולא תהיי בכנסת, את יכולה להיות היושבת ראש של רשות ההון, שוק ההון, כי את תעשי עבודה מצוינת, גם בפנסיה וגם בביטוחים, עבור הציבור. תודה רבה, נורית. תודה גם לך. השאלה שאני רוצה לשאול אותך, זה מה משך אותך להיות חברת כנסת, והאם זה מה שציפית שיהיה. אפשר, <אפשר, <אפשר לומר שכן, ומה שמשך אותי זה הרצון לסייע ולהשפיע, ולבוא ולתקן עוולות. ואני חושבת שאני הצלחתי בארבע שנים הללו. באמת לשים חותם, אם זה בנושא של פרשת ילדי תימן, המזרח והבלקן, להביא שני חוקים, לשים את הנושא הזה על סדר היום הציבורי, אחרי ששנים על גבי שנים זה לא היה שם. גם אני יודעת נכון. שעם uh, העזרה לעולים חדשים, בעניין של רישיונות, רופא שיניים, נכון. רישיונות נהיגה, גם שם ראיתי שהצלחת ממש להשלח חותם. נכון, אותם. עם השדולה הצלחתי לעשות הרבה דברים. ו וגם בנושא של מערכת המשפט, שהבאתי <coughs> את השופטות ממוצא אתיופי, עשיתי שינוי, גרמתי לזה שיהיה פתוח לכולם וכולם יוכלו להגיע, ולא רק האליטה המשפטית. ויש עוד הרבה הרבה דברים שגם יחד איתך אני אוכל להביא ולשנות את הדברים. ואני רוצה לשאול אותך שאלה. את מאוד מאוד דומיננטית במפלגה. וכשהייתה התמודדות אה, לבחירת יושב ראש התנועה שלך, את פשוט מיד, בלי לחשוב הרבה, כשעוד כולם היו הרחק מאחור, בחרת באב, באבי גבאי, שאת הולכת יחד איתו, ואת מובילה אותו להגיע ליושב ראש. את חושבת היום, אחרי כל מה שקרה, ואתם נמצאים כבר הרבה זמן מאז שהוא נבחר, את חושבת ש... זאת הייתה בחירה ראויה, ואת חושבת שזה היה צעד נבון, כי בעצם את גם סיכנת את עצמך. כשהחלטתי לתמוך באבי גבאי, והייתי באמת הראשונה, ולמעשה בסיבוב הראשון רק אני וחבר הכנסת יוסי יונה תמכנו בו, היו נשים שהרימו גבה, חשבו שנפלתי על כל השכל, כאילו, בכלל לא היה נראה להם שיש לו סיכוי לנצח, היה נראה להם שהוא מישהו שהגיע מבחוץ. אה, אבל בניגוד למה שאמרת, הספקתי לחשוב על זה היטב, הוא אה, במסיבת יום ההולדת שחגגתי 40, אה, הוא סיפר איך עשיתי לו לא אודישנים, וזה נכון. הלכתי לראות אותו מול קהל, אה, חקרתי אותו לעומק על העמדות שלו, הלכתי לדבר עם אנשים כדי שלא יהיו לי הפתעות. וכשהחלטתי לתמוך בו, עשיתי את זה בעיניים פקוחות לחלוטין. וכשאני רואה אותו ברחבי הארץ, ושוב, אנחנו פה ככה מקליטות אחת השנייה, אבל אני באמת מקווה שזאת תהיה השנה האחרונה שנתניהו מכהן בה כראש ממשלה. <laughs> ואני רואה את אבי גר ב... <laughs> את, את יודעת שזה לא יקרה? הציבור הוא זה שיכריע, ו... אבל הציבור הכריע הרבה פעמים. כמו שאמרתי, פלמים. אמרתי לעצמי על הזכיחות. מי שזחוח, מזמין... בצדק, גם את הנפילה שלו, שתגיע מעבר לפינה. ואני חושבת שהגיע הזמן לשינוי. וכשאני רואה את אבי גבאי מול קהלים, ולראות איך הוא סוף סוף מנהיג שלא מדבר מהטלפורמטר, אלא שמדבר מהלב, אני חושבת שזה בדיוק מה שהחברה הישראלית יודעת, זקוקה לו. כן. ואני מאוד מאוד שלמה עם הבחירה שלי. את יודעת מה קרה בפעם הקודמת שעמיר פרץ נבחר להיות יושב ראש? כולם ברחו מהמפלגה. ואת חושבת שעכשיו כולם יישארו ולא יבגדו? מצויין. זה שזו דוגמה מצוינת. האמת שזו דוגמה מצוינת. כי הליכוד כל הזמן מנסה לשדר כאילו מי שמייצג את המזרחים בישראל זה הליכוד. ובעצם מעולם, מעולם, מעולם לא היה יושב ראש לתנועת הליכוד שאינו ממוצע אשכנזי. ודווקא. נכון, אבל... במפלגת העבודה. יש הרבה. גברי הוא אפילו לא הראשון, היה רפואה... אבל הלפוע, כולם ברחו, והם, לא, והם, והם לא הצליחו פרט. בכלל. זה לא נכון, אני חושבת שגם אמיר לא הביא אז, הייתי מעדיפה שהוא יקבל uh, תוצאה יותר טובה, וזה היה יחד עם ההקמה של קדימה, וזה היה לא פשוט, uh, ואני חושבת שזה uh, מאוד מאוד טבעי. ואחד הדברים שמאוד שעשעו אותי, זה כשאמרו לאימא של גבאי, שקודם מדברים על זה שבשלב הסופי היו שני מרוקאים, היא אמרה ושאלה את השאלה האמיתית, אני לא מבינה למה קוראים לך מרוקאי, אתה נולדת בארץ. ובסוף... אני חושבת שזה באמת העניין. להפסיק כבר עם השיסוי בין עדה לעדה וקבוצה לקבוצה. לא, לא, אני רק שואלת, כי אתם מפלגה מאוד אלטיסטית, נכון שכולנו ישראלים. זה ממש... מאוד אליטיסטית. עובדה שלא. ותסתכלי כמה דברים שקרו, וגם עכשיו, היה לו מאוד קשה לאבי גבאי להביא להחלטות ולכל הדברים הללו, ונכון, אצלנו... זה בגלל שאנחנו מפלגה דמוקרטית ובועטת. נו, גם אצלנו מפלגה דמוקרטית והיא ממשיכה לשלוט, ואני מאמינה שזה מה שיקרה בסך הכל הציבור יכריע, בינתיים הוא מכריע הרבה. כן, הטיפ שאני בעצם רוצה, כיצד אנו ממשיכות לייצג את הציבור ולהביא לשינוי חברתי. הרי שתינו רוצות באמת להשפיע ולהביא לשינוי חברתי, שכולנו נרצה להישאר פה בארץ ולחיות פה בארץ. אני חושבת שהטיפ המרכזי זה לא לבקש רשות. נשים הצליחו לפרוץ את כל הגבולות שעמדו לפניהן אה, ברגע שהן הפסיקו להיות אה, מנומסות, כי הנימוס הזה לא מביא לשום מקום. אה, כמו שאמר, צריך להיכנס לדיון, לראות מה אנחנו רוצות, ובלי להסתכל ובלי למצמץ, בלי להסתכל לצדדים ובלי למצמץ, פשוט לשאות לעבר המטרה. אני רוצה לשאול אותך ולקבל מכתיב דווקא על הכיוון ההפוך. איך גם כשמטורף, גם כשאנשים כועסים, וצרחות, ואמצע הלילה, איך את תמיד נשארת כל כך נעימה? וזה דבר שאני אומרת, זה טיפ שאני הייתי רוצה ללמוד ממך, כי אני לפעמים מרגישה שאני ככה ב-160 קמ"ש לפעמים שוכחת את זה, והייתי רוצה, רוצה לקבל ממך טיפ. איך את מצליחה, איך נורית? איך אני מצליחה? אז קודם כל... יש לי בעל תימני בבית, <laughs> וצריך לזכור, יש לי ארבעה ילדים, ארבעה נכדים, ואני צריכה, את יודעת, לחלק את הזמן שלי ולהכול. גם אם שאני חברת כנסת, אני עדיין אימא וסבתא, וכל הדברים האלה, גם אתה צריך, וגם סבתא החיים... סבתא לתאומים אפילו. אפילו. כן, תאומים שהם כבר עוד מעט יהיו בני ארבע. וזה מאוד מעניין, ועכשיו תראה, כל ילד גם צריך את, ה, את הזמן שלי אה, יחד איתו, ואת הפניות שלי אליו. ולפעמים זה לא קורה, אז אני משתדלת תמיד בשבת לעשות את זה. עכשיו, בעצם כשאתה בא עם אורך רוח, אז אתה יכול להבין את כל הדברים. אבל יש דברים שמכעיסים אותי, אי אפשר להגיד שלא. I, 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 כבר קרה שמצאתי את עצמי בוכה ומתפרצת ומלאה דמעות, כי, כי פשוט uh, הכעיסו אותי כל כך, אבל פשוט אחר כך זה לקח לי עוד כמה רגעים להתאפק ולהמשיך הלאה. נורית, עזבי פוליטיקה, מה שהכי מעניין אותי, וגם את הצופים, זה מה השיא שלך בהכנת ג'חמונים. אתם יודעים שבעצם התחלת מזה אי אז בימים כשהיית צעירה. ודבר ו... ו... ראשון, מה השיא שלך? והאם היום את עומדת בשיא שלך? אוי, היום בכלל לא. <laughs> אני, הילדים ממש כועסים, אבל כן. היום את קונה שאנחנו נהנים מוכנים? אין מצב, אין זה, מוכנים. לא <laughs> <הבית>. <laughs> זה לא נכנס הביתה, זה לא נכנס <laughs> הביתה. מה <laughs> השיא שלך? אספים... כמה היה מקסימום ביום? כמויות, ביור. כמויות אדירות. הייתה מסעדה בעצם, נו? הכנתי משהו כמו 60 קילו ליום. <laughs> <laughs> זה היה מטורף. וואו. זה היה מטורף, ועוד הייתי בהיריון. ממש לפני לידה, והייתי ב... ככה, הכנתי כמויות אדירות כדי שיהיה אה... אה... לחנות לעסק להמשיך לעבוד, כי הייתה לי מסעדה, ויש שיא, אפשר לעשות שיא. את זה היה נורא ב... כן, לא אבל להביל אולי, להביל אני. אולי אני אזמין אותך. קודם כל, אני צריכה להזמין אותך, אני אכין בעזרת השם. רציתי להסביר פעם, כשהייתי, ב... כשהייתי ברמנית בלונדון, לתקופה קצרה, רציתי להסביר לחברים אוסטרלים מה זה ג'חנון. שזה היה קל... דווקא הג'חנון שלי הגיע לאוסטרליה. אבל בסוף זה היה להסביר בצק עם בצק עם בצק עם מרגרינה, <laughs> זה היה קשה מאוד להסביר מה... איך הוא מגיע לטעמו המשובח. כן. את מה... יודעת מה אנשים לא יודעים עליי? אגב, ג'חנונים כן. ופריטי נוסטלגיה נסתרים. את יודעת שהחלפתי את אחי כעוזרת של שלי יחימוביץ'? אה, באמת? זה, זה ש... לא ידעתי. כן, ילתי. כן. זה היה מאוד מוזר בחפיפה כשהייתי עוזרת פרלמנטרית, הכי יציג אותי. זאת המחלפה שלי, מיכל, היא גם אחותי. זה היה כן. רגעים קצת מביכים, אבל שוב, זה לא סתם קרה, ושבכלל נכנסתי לפוליטיקה, את יודעת איך? באמת לפני הכל, לפני העוזרת פרלמנטרית, לפני זה. <אח> <אח> זה מעניין. לימדתי את הבן של שלי יחימוביץ' מתמטיקה. וואו, <אח> זה לא <אח> יאומן. ככה נכנסתי לפוליטיקה. כן. טוב. אז אנחנו באמת נפרדות עכשיו, ואנחנו נאחל לך שנה טובה והצלחה. תודה רבה. ונתראה בכנסת. כן, אנחנו לא המשכנו לדבר <ש> על, על הנסיעה.